אנחנו פותרים את תרגיל מספר 11 מתוך דף העבודה שמפורסם באתר הגורים שאלון 802 מתפלגות נורמלית. ציונים של מבחני כניסה לאוניברסיטה מתפלגים נורמלית. ממוצע ציונים 76 נקודות. בשנה מסוימת התקבלו רבע מהנבחנים, בעלי ההישגים הגבוהים מ-80. מצא את הציון הגבוה מבין רבע מקבוצת הציונים הנמוכה ביותר. אז אנחנו יודעים שהממוצע הוא 76. עכשיו אומרים לנו שבשנה מסוימת התקבלו רבע מהנבחנים, בעלי הישגים הגבוהים מ-80. עכשיו אנחנו לא יכולים להשתמש באותה שיטה שהשתמשנו בכל התרגילים האחרונים שראינו, כי אין לנו פה רבע זה 25%. אין לנו פה 25% קו מדויק. אנחנו לא נוכל להשתמש בחישוב שטחים, אבל מה אנחנו נוכל פה להשתמש? נוכל להשתמש בעובדה שאנחנו יודעים שגרף ההתפלגות הנורמלית הוא גרף סימטרי. מה שקורה בחלק העליון של הציונים הגבוהים, קורה אותו דבר בסימטריות בצד השני, בציונים הנמוכים. כלומר, אומרים לנו שרבע מהנבחנים הם קיבלו ציון הגבוה מ-80. איפשהו פה, אנחנו לא יודעים במדויק, אבל איפשהו פה קיבלו את הציון 80, וידוע שמפה ועד לפה זה 25%. אז אנחנו יודעים שההפרש בין הציון שרבע ממנו גבוה מ-80, ההפרש פה הוא בעצם 4. אז אותו דבר קורה גם בצד השני, כי עקומת ההתפלגות הנורמלית היא סימטרית. גם פה יש לנו, פה יש פלוס 4, פה יש מינוס 4, ואז פה יש את הציון 72, וגם לפי הסימטריות יש פה את הרבע 25% הנמוכים ביותר. ומה מבקשים איתנו? מצא את הציון הגבוה מבין רבע מקבוצת הציונים הנמוכה ביותר. זה רבע, 25%, זה רבע מהציונים הנמוכים ביותר, והציון הגבוה ביותר הוא 72. והגעתי אליו כי 72 הוא במרחק של 4 יחידות מ-76, כמו ש-80 הוא במרחק של 4 יחידות מ-76, אבל מעל, ו-72 הוא מתחת. לכן אנחנו נגיד הציון הגבוה מבין הרבע הנמוך ביותר זה 72. אז פה אנחנו השתמשנו בעצם בכלל הסימטריה של ההתפלגות הנורמלית. תשימו לב לזה, רוב השאלות של מתרגלים מחשבים שטחים, והנתונים שנותנים לנו בחת אחוזים נופלים בדיוק על אחד הקווים. לפעמים יש שאלות כאלה שבכוונה נותנים 25% שלא ייפול על אחד הקווים, ואז צריך להשתמש בנתון, בתכונה של ההתפלגות הנורמלית שהגרף הוא סימטרי. שימו לב לזה. נעבור לתרגיל הבא.